פרק כ. כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב עם רב ממך, לא תירא מהם, כי אדוני אלוהיך עמך, המעלך מארץ מצרים. והיה כקרובכם אל המלחמה, וניגש הכהן ודיבר אל העם, ואמר עליהם, שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם, אל ירח לבבכם, אל תראו ואל תחפזו ואל תערצו מפניהם, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם. ודיברו השוטרים אל העם לאמור, מי האיש אשר בנה בית חדש ולא חנכו, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה ואיש אחר יחנכנו. ומי האיש אשר נטע כרם ולא חיללו, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה ואיש אחר יחללנו. ומי האיש אשר ארס אישה ולא לקחה, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה ואיש אחר ייקחנה. ויאספו השוטרים לדבר אל העם ואמרו, מי האיש הירא ורך הלבב, ילך וישוב לביתו, ולא ימס את לבב אחיו כלבבו. והיה ככלות השוטרים לדבר אל העם, ופקדו שרי צבאות בראש העם. כי תקרב אל עיר להילחם עליה, וקראת אליה לשלום. והיה עם שלום טענך, ופתחה לך, והיה כל העם הנמצא בה, יהיו לך למס ועבדוך. ואם לא תשלים עמך, ועשית עמך מלחמה, וצרת עליה, ונתנה אדוני אלוהיך בידיך, והקיטה את כל זכורה לפי חרב. רק הנשים והטף והבהמה, וכל אשר יהיה בעיר, כל שללה תבוז לך, ואכלת את שלל אויביך, אשר נתן אדוני אלוהיך לך. כן תעשה לכל הערים הרחוקות ממך מאוד, אשר לא מערי הגויים האלה הנה, רק מערי העמים האלה, אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה, לא תחיה כל נשמה. כי החרם תחרימם, החיטי והאמורי, הכנעני והפריזי, החיווי והיבוסי, כאשר ציווך אדוני אלוהיך. למען אשר לא ילמדו אתכם לעשות ככל תועבותם אשר עשו לאלוהיהם, וחטאתם לאדוני אלוהיכם. כי תצור אל עיר ימים רבים להילחם עליה לתופסה, לא תשחית את עצה לנדוח עליו גרזן, כי ממנו תאכל, ואותו לא תכרות, כי האדם עץ השדה לבוא מפניך במצור. רק עץ אשר תדע, כי לא עץ מאכל הוא, אותו תשחית וחרטת, ובנית מצור על העיר אשר היא עושה ממך מלחמה עד רדתה.